ואס נביא חטאתי השמימה, ודמעתי לחיי אזרימה, וביום זה נהיה ארימה, והימה מימים ימימה, אבל לב וניחום חדל חדול, מכל כאב צירי נבדל בדול, על בן ובס רבי שמואל כהן גדול, זכרה מקור בלבב ישימה, והימה מימים ימימה, אס נשבו ונפלו לשני אדונים, והם שכנים זה לומה זכונים, ויספרו זה לזה עניונים, זה אמר משיב יס ציונים, שביסי שפחה לבוש השונים, הלבנה בזיו וקלס תרפנים, וסוער כקציה וימימה, והימה מימים ימימה, ראיהו סיפר לו בחיפליים, הן אני בא משבי ירושלים, שביסי עבד יפה עיניים, כשמש פסוק פה, איס צהריים, וסער איס זמנה השלימה, והימה מימים ימימה, בו נזב גאי מונחל קבינו סעים, בבלדוס כמו כוך ושומיים, השם הזוס תצלנה אוזניים, לזכר זוס אס מדי אפרימה, והימם ימים ימימה. כי הסכימו על זוס שניהם יחד, לרב זיוו גם בחדר אחד, והאדונים מבחוץ ליבם כאחד, והם בוכים במר נפש ופחד, עד בוקר בכי אסם לא הדמימה, והימם ימים ימימה. זה יספוד בחיל ובקיר לב ימסה, נין אהרון איך לשפחה ינושא, והיא גם היא תיילל בסגרס שעושה, פס יוכבד איך לעבד תנעשה. אוי כי זוס גזר אומר ועושה, לזוס יבקו אס וכסיל וחימה, והימה מימים ימימה. אור בוקר זו אס זה כי הכירו, הוי אחי והוי אחוס הגבירו, ונסתבקו יחד ונסחברו, עד יצאסו נשמסו בנשימה. והימה מימים ימימה, לזוס יקונן ירמיה בשיעה, גזיר הזוס תמיד אני בוכיה, ובלבבי יקד יקוד וכביה, על בן ובס מספד רב ארימה, אריד בשיחי והימה, וכל נהי ארימה.